ברוכים הבאים לפודקאסט בלי קסדה, הדרכה על המילה חמלה. או, ברוכים הבאים למילה חמלה, כמה התגעגעתי אליה, וכמה גם קשה להגיע אליה. אז היום נדבר בעצם על חמלה, ואיך היא הגיעה אלינו, ואיך משתמשים בה, ולמה אני צריך להשתמש בה, ואיך היא בכלל נראית, ואיך היא בכלל מרגישה, איזה אנרגיה היא מביאה אליה, ולמה אני בכלל צריך להיות בחמלה עם עצמי, ובכלל מה זה מילה חמלה. מה, ממילה חום? חם לי, קר לי, מה זה המילה הזאת? ועד עכשיו דיברנו על המילה בושה ואשמה ועל טראומה ופוסט טראומה ואירועים וחוויות שחווינו בחיים שלנו, אם זה היה בצבא, אם זה היה במשפחה, אם זה היה בילדות, אם זה היה מול בת זוג או בן זוג, או כל אחד לאן שהוא לקח את זה למקום שלו. והגיע הרגע שאנחנו רוצים להיות בחמלה מול עצמנו. אנחנו רוצים לסלוח לעצמנו על המקומות שהיינו בעבר שלנו, בלחימה, במשפחה, בילדות. אולי עשיתי משהו מול הילדים שלי שהם לא אהבו את זה, אולי הרמתי את הקול שלי, אולי הייתי תוקפני מדי, אולי דיברתי לא יפה, אולי פגעתי במישהו. אבל אני רוצה להיות בחמלה מול המקומות האלה. וכשאני אומר את המילה חמלה, כבר נהיה לי חמים יותר, נהיה לי נעים בגוף. כי כל עוד אני מכניס חמלה לאשמה ולבושה, ממש שיש מפגש, ביניהם נכנסת חמלה, וברגע שהם נפגשים עם חמלה, עולה חיוך ועולה הסכמה, שאני מסכים לעצמי להיות בחמלה עם עצמי ועם הסביבה שלי, אז גם הסביבה שלי בחמלה איתי, ויכול להיות שאנשים יכעסו עליי, או לא יקבלו אותי, אבל אני בחמלה מולם, אני בחמלה מול עצמי, אני בא לסלוח ואני מקבל את עצמי, אני מקבל את החלקים הקשים שלי, אני מקבל את החלקים הטובים שלי, אני מקבל את החלקים שלא תמיד אני אוהב, ולא תמיד נעים לי בהם, אבל אני בוחר לקבל אותם כל יום מחדש, ואני גם בוחר להגיד תודה רבה על הזכות להרגיש את מה הזאת של הבושה והאשמה, את הרגשות הכל כך קשים האלה והכבדים האלה והאנרגיה שהיא מביאה אותם. כי ברגע שהחלמה נכנסת, הם זזים הצידה. הם זזים הצידה בכל הכוח. וממש תכף יש לנו יום הזיכרון, והרבה חבר'ה הולכים להזכרות של חברים, והזכרות של אנשים, וזה יום מאוד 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 קשה. ואני זוכר אנחנו כל שנה הולכים להזכרה של דניאל פומרנץ, חבר שנהרג במלחמה בצוק איתן. כל החברים נפגשים שמה, וזה לא פשוט. הוא בגיל 19 מת, אני בן 31. אני חוויתי מלא בחיים. נכון, אני לא נשוי, נכון, אין לי ילדים, אבל אני חוויתי הרבה. הוא בגיל 19 הלך. מול העיניים שלי הוא נשרף לי. ולבוא ולכבד ולהביא ולבוא להיות עם המשפחה והחברים. ואני יכול להגיד שבשנים הראשונות לא הייתי הולך. כך התביישתי, כל כך כעסתי על עצמי. לא היה לי אומץ להראות הפנים שלי שם בכלל. ועד שהכנסתי את המילה חמלה. וסלחתי לעצמי, אבל באמת סלחתי לעצמי. סלחתי לעצמי כי אני לא אשם. שוב פעם, אנחנו למיינד. אז אני בוחר להיות בחמלה מול המקומות האלה. וגם כשקשה לי, אני בחמלה. ולפעמים אני גם לא בחמלה. לפעמים אני כועס ועצבני. ולפעמים אני גם שונא את כולם ושונא את עצמי. ואין לי סבלנות, וקשה לי וכואב לי, ואני קורבן של עצמי. ולפעמים גם לא. וזה היופי של החיים האלה. כי אם אני כל פעם שאני נכנס לקורבנות הזאת, או שנכנס איזשהו רגע שלא נעים, כל פעם אני אקשיב לו, יהיה לי מאוד קשה, כי יש פה מאוד מעברים קיצוניים, כי אנחנו עם כל הרגשות האלה זזים, ואנחנו איתם, וכאילו, היי, סטופ משחק. אני נוכח פה, אני בעל הבית, אני מגיע מחמלה,
אני רוצה לראות את המקומות האלה ולהסכים לעצמי, אוקיי, אני רוצה עכשיו לכעוס? בוא נכעס, בוא נכעס. אבל בוא נכעס רגע 10 דקות, ניתן לרגש הזה להיות, לעלות, ובוא נכניס גם חמלה. איך היה לי החוויה הזאת של להיות בכעס ואז להיות בחמלה מול זה. פתאום אני שם משקל על זה, פתאום מעריך את הכעס הזה, כי זה במודע, וכי אני הסכמתי לזה. אני לא מתנגד. בא לי לכעוס אני כועס, בא לי להיות עצוב אני עצוב. בא לי לבכות אני בוכה. לא תמיד, כי לא תמיד יוצא לי דמעות מהעיניים, אבל אני מנסה להרשות לעצמי. למרות שיש לי פה איזשהו קולות של כאילו, מה אתה בוכה? מה זה קשור? למה אתה בוכה? למה אתה עצבני? למה אתה כועס? לא נמאס לך? חלאס להיות פוסט-טראומטי, חלאס עם הדברים האלה. לך לעשות דברים אחרים. ואני פה, אני נוכח מול המקומות האלה. אני בא לעזור לאנשים, אני בא לתמוך באנשים, אני בא להראות להם שיש פה עוד דרך. אין בעיה, אתה רוצה לכעוס? תכעס. בוא נקציב את הזמן. בוא נדבר על זה, למה אתה כועס? מאיפה זה הגיע? מה זה יושב? מה עשית? למה עשית? מה זה גרם לך להרגיש בכלל? איך אני יכול להביא את זה ליום יום, את המקומות האלה ואת החמלה האלה? ולסלוח לעצמי כל בוקר וכל צהריים וכל ערב, וגם בלילה שאני לא נרדם, לסלוח לעצמי. ולהיות בחמלה מול המקומות האלה. ולהסכים לעצמי לקבל את עצמי כל יום מחדש. עכשיו דיברנו המון על עצמי, והמון על עצמנו, והמון על העולם הפנימי שבנו. ועכשיו זה הגיע הזמן לבצע אותם. כי אני נותן לכם עכשיו משימה, שכל פעם אתם מרגישים איזשהו כעס מסוים, או איזשהו אשמה מסוימת, או איזשהו בושה מסוימת. תקציבו זמן, תלכו אפילו סטופר בטלפון או בשעון. 5 דקות, 10 דקות, בוא נכעס, בוא ניתן לרגע שזה לרגע להיות שם, לשחק תפקיד. חשוב. אנחנו אנושיים, או לא רובוטים, בוא ניתן לו רגע לרקוד. עד שאני שם סטופ, ומכניס חמלה, ומאשר לעצמי להתקדם קדימה. אז יש לכם משימה, כל פעם שאתם עולה לכם איזשהו רגש מסוים, סטופ משחק, נותן איזה 10 דקות, ממשיך. כי אני רוצה להתעד עם כל הרגשות שעולים לי. אפילו שעולה רגשות שהם חיוביים. שמחה, צחוק, אהבה, מה שאתם רוצים. גם שמה קשה לקבל אותם. כשהרגשות החיוביים האלה עולים, יש רק גם עולה מחשבה, רגע, מותר לי בכלל לשמוח? מותר לי בכלל לחייך? אני מרשה לעצמי לחייך? הרי מה, החברים שלי לא פה. איך אני יכול לחייך? אני הרגע עשיתי טעות בעסק, עשיתי טעות מול הבת זוג, עשיתי טעות מול המשפחה, נכשלתי באלף ב' ג' ד', איך אני אחייך? איך אני מסכים לעצמי לחייך? אני רוצה לעשות קו הפרדה בין האירוע לרגש. אני כרגע מחייך. אני כרגע מבסוט על החיים שלי. למה? כי אני מאשר את זה. וגם אם עולה פה איזשהו קול מפה או מפה, של היי גבר, למה אתה מחייך? או היי גבר, מה, אולי צחקת יותר מדי, אולי חייכת יותר מדי? מותר, וזה בסדר. כל הקולות שעולות לנו במוח הם טובים מאוד. גם אם הם שליליים וגם אם הם חיוביים, כי יש פה הזדמנות. יש מלא הזדמנויות לקבל אותם ולהתבונן בהם ולשאול אותם שאלות ולהתיידד איתם ולרקוד איתם. אני אוהב להגיד את המילה לרקוד כמילה חיובית. תנועה. גם בעולם הטראומה ובעולם הפוסט-טראומה אני מכניס תנועה. בגוף שלי אני זז, אני מכיר את עצמי, מכיר את הגוף, מכיר את הראש שלי, את המיינד שלי, את הרגשות שלי, את הערכים שלי, את המחשבות שלי. ואני חושב בסופו של דבר העולם הפנימי יוצא החוצה. העולם הפנימי, אם הוא לא יהיה מבוסת, ואם הוא לא יהיה מטופל, ואם הוא לא יהיה אחרי תהליך אימוני, או תהליך של נשימה, גוף נפש, ריברסינג, הילינג, מה שאתם רוצים, זה יצא החוצה עקום, ולא נעים להיות בסביבה כזאת. אז אני אעשה פה תהליך, אני אעשה פה עבודה, אני אעשה פה שיעורי בית, ואני מסכים מעצמי לקבל את עצמי. אז משימה על הבית, כמו שאמרנו,
כל פעם שעולה איזשהו רגע שהוא לא פשוט, או רגע שהוא חיובי, טיימר 10 דקות, ואחרי זה ירשום במחברת איך היה לי. ברגע שהם רושמים את המחברת, כתיבה אינטואיטיבית, בלי לחשוב יותר מדי, בלי לעצור, לוקחים דף, לוקחים עיפרון, את עיפרון ומתחילים לרשום, לא במחשב. אינטואיטיבי, הרגשתי א' ב' ג' ד', חוויתי ככה וככה וככה, היום אני חושב שזה א' ב' ג' ד', ו... לרשום תאריך, שעה, ולשים את זה במגירה. אחרי שבוע, תסתכל על זה. אז זהו להיום. כל מי שעוד לא מכיר אותי, קוראים לי ניר בקרמן, ומוזמנים לקרוב אחריי גם באינסטגרם, גם ביוטיוב, גם בטיק טוק וגם בפייסבוק. אז זה היה 3 דקות קצרות, בפודקאסט בלי קסדה, שיהיה בהצלחה, תודה רבה.